היי, זו דודה דינה. רציתי לבקש סליחה. סליחה מהאקדמיה ללשון העברית שאמרתי את המילה גנו במקום גנו. בסדר גמור, אז הן פגשו בגנו. איך גנו? סליחה מההורים, שהילדים בטוח רצו בבית וצעקו תיקוד, תיקוד, במקום תיקד. אז היום היא יוקדת ומחר היא תיקוד. וסליחה מעצמי. שלא בחרתי את הצוות הנכון שיוודא שאני אומרת טקסטים בעברית תקינה. תקנית. אבל כל זה לא מנע מכם לרוץ למקדונלדס ולחטוף את הספרים. אז סליחה גם שאזל המלאי בחלק מהסניפים. בינתיים, אפשר לחזור להתלהב מצעצוע. זה לא אשמתי כל מה שקרה עם העברית התקנית, כן? ברור, דודה דינה, לא, כלום לא באשמתך, את הכי מוכשרת. בסדר, אבל בוא לא נגיד את זה בקול רם. אני מסכימה, אבל.